אחים ואחיות יקרים, ערב שבת, שלום, שבת, פרשת השבוע, אנחנו נקרא פרשת החרמות, ושם בפרשת החרמות יש את כל העניין של מעשה יום הכיפורים, את כל עבודת הקורבנות של הכהן הגדול בבית המקדש, את העניין של שעיר לעזאזל, שיש נתן אהרון השני השעירים גורלות, גורל אחד לאדוני וגורל אחד לעזאזל, וזה רבותיי, יש כאן מסר גדול. המסר של שני שעירים, יש, אומרים, בדרך משל, שני אחים נולדו באותו בית. אחד לומד תורה, קיים מצוות, לומד בישיבה, הולך ומתעלה. והשני, ברחוב, מסתובב, עושה כביכול ככל העולה על רוחו. מסכן, נפל בשבי של היצר הרע, של מה שקורה ברחובות, כל התפאורה החיצונית, הנבובה הזו. אז אומר הפסוק, שהשעיר שנפל עליו הגורל השם, הוא חטאת, לוקחים אותו ושוחטים אותו. לכאורה, הוא נראה מסכן, הוא הלך לבית המקדש, שחטו אותו. אבל השעיר שעלה לה בגורל לעזאזל, הולך לטייל עם איזה איש עיתי, איש מזומן מבעוד יום, והולך והולך והולך, והנה וואו איזה כיף לו. הוא חושב בליבו כביכול, תראה את ההוא, הדתי הזה הלך לבית המקדש, מה יהיה לו שם? אז הוא הולך, אבל לאן הוא מגיע בסופו של דבר? מגיע לצוק ומגלגל אותו מלמעלה ועד למטה, עד שנעשה כולו איברים איברים. ושלח אותו לעזאזל למדבר. זאת אומרת, שכל אחד מאיתנו צריך ללמוד ולדעת, שלפעמים דברים נראים נוצצים וזוהרים, ולכאורה, וואו, איזה יופי, איזה כיף, כל מיני דמיונות, כל מיני שטויות שעצר הרע מפתם את ליבו של האדם. אבל להסתכל על הסוף. רבותיי, להסתכל על הסוף, סוף בעשה ומחשבה תחילה. דרך השעים צלחה זה רק דרך, בדרך. אבל מה אחר כך? מה אחר כך? לאן הם מובילים את חייהם? לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. אבל אותו אדם שיושב ועמל בתורה ויש לו תכלית בחיים שלו, הוא יודע מה הוא רוצה מעצמו. כל אמא צריכה לשמוע את המילים הללו ולדעת. הבן שלך יהיה אפילו עורך דין, לא יודע מה יהיה. מה יישאר ממנו? איזה בית יקים? בית בלי תורה? בית בלי שבת? בית בלי תפילין? הרי זה כך הולך. זה מי שבחוץ, אין, אי אפשר להחזיק מעמד. בן אדם משתגע. ראית משוגע ממראה עיניך אשר תראה? אז כל אחד צריך לדעת. אני צריך להמשיך את שרשרת הדורות. כל אבא צריך לדעת. להמשיך את שרשרת הדורות האמיתית. המושרשת מהר סיני ועד ליום הזה, סופרים עכשיו ספירת העומר, ספירה. קשר בין יום ליום, מפסיד יום אחד, נתבטל הכל. הכל צריך להיות קשר, להיות קשורים מההתחלה ועד הסוף. גם אנחנו צריכים להיות קשורים מהר סיני, במעלה, עד אדם הראשון, קשורים בשלשלת אחת, עד מעמד הר סיני. עד להתחבר לקדוש ברוך הוא. כולנו יחד, נתחזק בדברים הללו. נחזק את בני ביתנו. גדד בינינו ונותנו לברכי התורה והעירה. נזכה ונחיה ונראה שטובה וברכה לחיי העולם הבא. לא נבוש בעולם הזה ונקרא לרבה אמן כי נרצון שבת שלום וברכה.